בבוקר של 7 באוקטובר אנחנו נמצאים עם כל מפקדי הגזרות בפקל קפה, קו דיווח 216. הערב בחדשות, ישראל במלחמה. אללהו אכבר! שם בעצם היום הזה מתחיל להתגלגל. אללהו אכבר! יאללה! אנחנו נכנסים להתקלות מאוד מאוד משמעותית בקיבוץ כרם שלום, בהגנה על הקיבוץ עצמו. התקלות שבה ירון נהרג, התקלות שבה לוינסון נפצע, בטיטו נפצע. אני בעצמי נפצעתי. דיווחים מהתצפיתניות, ויש את הפקודה ששני נותן בקשר. אומר שני, אנחנו במלחמה. הרגעים הראשונים הם הרגשה של זה לא אמיתי. נראה לי שהתחלנו לפעול שם, זה היה יותר לפעול מתוך ההרגל, לפעול מתוך זה אני מכיר את זה מתרגולים, מכיר את זה מהקורס, כאילו האינסטינקטים יותר פעלו בהתחלה. ב7 לאוקטובר אני הייתי בבית, התקשרתי, ניסיתי להשיג את כל העולם, אף אחד לא ענה לי. נסעתי עם הרכב הפרטי, הגעתי לביסלח, צברתי שם את הסד"כ, חתמנו על 6 או 7 איתנים, וצברנו שם כמעט פלוגה שלמה של לוחמים בתוך הכלים. אני והחוליה שלי שסגרנו סופש, מסיימים מערב של לילה שלם על הגדר. תופס לנו במקלחת בגדול, הפיצוצים מעל הראש, רצים למגנן, טלפון מפלג, חמושים בדרך למוצב, תוך דקה כבר על ציוד. באותו רגע דרכתי את כל הכוחות, אני הייתי הקצין מוצב של הפלגה. באותה שנייה כל אחד ישר רץ לחדר שלו, עלה על ציוד, וכמה שיותר מהר הגענו לעמדות לחימה שאנחנו הבנו כבר שהכי משמעותיות. בזמן שאנחנו כבר על ציוד ומחפשים את היום, אנחנו מבינים שהמחבלים חדרו למוצב ומתנהל קרב פנים מול פנים. אחרי ההתקלות המשמעותית בקיבוץ כרם שלום, אנחנו נוסעים חזרה למוצב, ובבית שלך, בכניסה למוצב, אנחנו מקבלים מכל הכיוונים, יש מאוד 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 משמעותית. אנחנו פורצים את השער עם הדוד. המצב הוא שהמחבלים נכנסים לתוך המוצב, מהר מאוד אנחנו מבינים שאנחנו מותקלים מכל מיני זוויות, גם בפנים וגם מחוץ למוצב, יש מחבלים שיורים עלינו מבחוץ. אז אני יחד עם הכוח שהיה איתי מצמצמים כמה שיותר מהר, מדלגים תוך כדי מחסות לעבר המחבל. קורה שם קרב פנים מול פנים, אנחנו כמה דקות שם ממש עומדים מאחורי מחסה, יורים לעבר המחבל, הוא יורה לעברנו. וכבר מותקלים, כאילו חוטפים אש. ובסוף אנחנו מצליחים לגבור על המחבל. והקרב ממשיך. מהטווחים הקרובים אנחנו ממשיכים להילחם עם המחבלים שהם בטווחים הרחוקים. מחוץ למוצב עד שאנחנו יחד עם פלגה א', יוצרים הדדיות בהגנה ומבינים שאנחנו הגענו למצב שהוא יותר יציב. פשוט דהרנו לכרם שלום, הגענו תוך איזה שעה, שעה וחצי, הגענו כבר לשם. הכל היה חשוך, לא היה חשמל, הכל היה שרוף, הרבה מאוד אופנועים שזרוקים וגופות. אז איך שהגעתי, משהו כמו שעה אחרי כבר, מ"פ חובר אליי, אומר לי, קדימה אנחנו יוצאים. אנחנו צריכים להשיב את המצב לקדמותו כמה שיותר מהר. בעזרת חיפויים של טנקים ו-D9 התחלנו לחסום את כל הפרצות בגדר, ואני זוכר שכאילו אנחנו עוברים פרצה אחרי פרצה, אתה גם רואה מה הם עשו לנו. אתה רואה איך חדרו את הגדר בצורה כזאת משמעותית. זה גם היה באיזשהו מקום טיפה משמח לראות שממש יחסית מהר סגרנו כבר את כל הגזרה שלנו והיינו פחות חדירים באותו לילה.